שוב, שלום לכולם, אנחנו נמצאים בסיכום שבוע, אולי נעשה את זה, זה טור שבועי, נשנה אותו, אבל בסיכום שבועי, היום נמצאים איתנו, נתחיל, נווה דרומי, שלום, דוקטור לימור סממיין דרש, נטייל בנדל, הארץ, גיל, וואו, וואו, גיל ביילין, בפעם הראשונה בערוץ 20, פרסומת סמויה למפלגת העבודה, פרסומת גלויה למפלגת העבודה. שימו לב למסכה של מועמד מספר 10. רגע, למה אתה מוריד? להשאיר את המסכה. להשאיר, זה אתם קבלים. שלא יפסול לנו את השידור. תכף הולכים לפסול לנו את השידור, עוד דקה. נטייל, שלום גיל. ערב טוב. טוב, אנחנו תכף מתחילים, כל אחד ייתן את הנושא המרכזי שהוא חשב והשבוע צריך לדבר עליו. אני אתחיל ב... בהחלטה בעיניי המאוד מכעיסה, המקוממת של הפרקליטות היום, לא להעמיד לדין את אותו ירין שמו, מה שמו? ירין שרף. ירין שרף. אני לא מבין את זה, אני לא מבין את הפרקליטות, איך מייצרים מצב שהוא לא ידע, הוא לא שמע, ואחרי זה אומרים, מנדלבליט גם כן לא ידע, ואייסמן גם לא ידע, יש מישהו אחר, הכל מוטל על המערכת הזו, אין מצב כזה, ילדה בת 13, לכל אחד מאיתנו יש ילדים, אין דבר כזה הסכמה של ילדה בת 13, אין דבר כזה, אנחנו חושבים כך, אנחנו חושבים אחרת, זה אירוע שפשוט צריך להסביר לנו למה לא מאמינים למערכת המשפט הישראלית ולמערכות האכיפה, ועוד לא נגמר היום. בפרקליטות אתם צריכים להתכנס, לעשות חשבון נפש, מה שאני לא מאמין שתעשו, ולשנות את זה. כל הנושאים האחרים בעיניי של השבוע הזה מתגמדים אל מול ההחלטה הזו, אבל גם מסבירים את כל המאבק שמתנהל בחוסר האמון הציבורי, בפרקליטות, ביועץ המשפטי לממשלה, שעסוקים כנראה בדברים אחרים. לדעתי גם אירוע המוות של הנער בג'לג'וליה, מקרה טרגי. לחלוטין. מקרה טרגי שהיה... אבל הוא באירוע, מה שנקרא, אחר, גדול, רחב יותר, של המלחמה בארגוני הפשיעה. אנחנו ננסה להתייחס לזה. נתחיל, לימור, הנושא שלך השבוע. טוב, אז הנושא שלי זה אולי משהו שלא שמתם לב, אבל לאן נעלמה סיסמת המפלגה הכי גדולה שתרכיב את הממשלה? שלוש מערכות בחירות, בטח במערכת הבחירות השלישית הקודמת, הסבירו לנו שכדי להשיג יציבות משלטונית, חייבים שהמפלגה הגדולה תרכיב את הממשלה. לאן נעלמה המפלגה הגדולה? כשחשבו שזה תהיה כחול לבן, כמובן. כן. נווה? אני רוצה לדבר על ראינו סקרים השבוע של מפלגת תקווה חדשה שיורדת במנדטים. אף אחד לא מדבר לאן המנדטים האלה הולכים. לדעתי הסקרים לא משקפים את זה. חלק מהמנדטים האלו עוברים לאביגדור ליברמן. אני חושבת שישראל ביתנו בסופו של יום תהיה גדולה יותר מכמות המנדטים שנותנים לה בסקרים. תקווה חדשה מתפוגגת, איך אומרים, ללא עתיד של יש עתיד, בלי תקווה של תקווה ובלי חלום כמו השיר גיל. האירוע שהיה עם ירדן היום, המשבר, משברון, שהיה עם ירדן אתמול והיום, ממה שאני שמעתי מדברים שהגיעו אליי, זה לא ביבי השם. זאת אומרת, אתמול המשטרה שלנו שינתה את סידורי ההבטחה של היורש העצר. כשהם היו כבר, המשלחת הירדנית הייתה בדרך לכאן, זה לא היה בדרגות הגבוהות, זה בטח לא הגיע לנתניהו, זה היה ממש בדרגות של מקבלי ההחלטות במשטרה, ולכן מה שקרה היום בירדן, לא באמת ומיד ביבי מי השם. מיד מי קופץ? שר הביטחון, הרב שר בני גנץ, הנה הוא אומר, מוציא בחשבון הטוויטר שלו, ירדן היא שותפה, לצערי בהתנהלות בשנים האחרונות נתניהו פגע קשות ביחסים עם ירדן. אז בוא נסביר מה זה פגע להגיד. ביחסים עם ירדן. אני אגיד לך, משהו פשוט. קצר. בכל זוגיות צריך להשקיע. גם בזוגיות שלנו, של ישראל עם ירדן, צריך להשקיע. גם בזוגיות שרוצה לדון אז בירושלים. אז כל פיצוץ קטן של מי יביא את הילדים ושל משטרה שמקבלת החלטה, פתאום זה פיצוץ גדול. ההתקרבות שלנו לסעודים, לאמירטים, וההתקרבות של הירדנים לוואקף הפלסטיני ומינוי נציגים, זה מאבק על ירושלים, מאבק על מעמדה של ירושלים, על היכולת שלה להתפלל בהר הבית. הירדנים חושבים שהם בלבטים, נכון שבהסכם השלום יש להם את זה, אבל הם מכניסים את הצד הפלסטיני, גם לסעודים יש אמירה, גם לאמירטים, וטוב שאם ישראל לפני הכל אצל בני גנץ, וירושלים לפני הכל, ושמענו שלפיד וברק תרפדו את העניין, יש פה
מה שנקרא מכירת ישראל תמורת אינטרסים זרים, נרחיב, יש אוקיי, לנו. אוקיי, בסדר. נתאר. הכותרת שלי לא מה היה, אלא מה לא היה. תראה, לפני חודש וחצי, הכריז שר הבריאות, אנחנו נקדם חוק, חיסון או בדיקה. אנחנו נגן על תושבי ישראל בפני הלא מחוסנים. חודש וחצי חולפים להם, והחוק הזה לא נמצא. היועמ"ש אפילו נתן את ברכתו, משרדי הממשלה, הם עוד רבים ביניהם, והחוק הזה לא מקודם. איפה הוא תקוע לשיטתך? או לידיעתך? הוא תקוע בין משרדי הממשלה. אין הסכמה בתוך הדרגים המקצועיים. איפה? על מה? איזה סוגיה? מה הנקודה של ה... למשל, הסוגיה הכלכלית. אם אתה מחייב בעלי עסקים לחייב את העובדים שלהם, מה קורה אם עובד אומר, אני לא רוצה... מה עמדת היועץ המשפטי בנקודה הזו? לא, היועץ הוא לא מקבל... אבל זה בדיוק העניין. לא, הוא לא מקבל החלטות כלכליות. לא, אבל הוא צריך להחליט, הוא צריך להגיד האם זה סביר. שחייבו, כמו שהיה עם בתי הספר. להבנתי, הוא נתן את ברכתו. אני, לפי הבנתי וידיעתי נתאל, היועץ לא נתן את ה... הבנה שלו, האם אפשר לפטר, לא לפטר, להכניס, לא להכניס. לא, זה בכלל לא נמצא בתוך החוק. כלומר, נוסח החוק שהעבירו נבחרי הציבור, הסנקציה, בדיוק מה שאמרתי עכשיו, הסנקציה לא נמצאת שם. אבל תשימו לב, השבוע מורה מיישוב תל שחר, לא מחוסנת, הכניסה 144 תלמידים לבידוד. ומשפחתם. אנחנו זוכרים את ירוחם. והשבוע בגץ מנע את האפשרות להעביר את המידע ללא מתחסנים לרשויות המקומיות. ולפני שעה שלמה, שעה קלה, אתה מוציא, אתה נתאל ציוץ מבית המשפט העליון, הבנתי שהיית כתב משפטי יחיד שם, נכון? אני לא טועה בעניין. כן. עשית את עבודתך נאמנה, והוצאת ש... בגץ מורה למדינה, נכון? אתה רוצה אתה להגיד את ההחלטה? כן, בגץ מורה למדינה להסביר מדוע שהיא לא תבטל את המגבלות על כניסת אזרחים לישראל. נכון, היה דיון מאוד קשה מבחינת המדינה. בלי סמכות, בלי אחריות, נגיד שפותחים את הכל ונכנסות מוטציות, האם האנשים שם בגבעה, השופטים, לוקחים גם את האחריות או שיש להם רק סמכות להורות? האחריות היא אך ורק על נבחרי הציבור. זה, כן, זה... אבל הטיעונים הם החלק המעניין ביותר. לא, מה שהשופטים העלו, השופטים ניסו להבין מאיפה באה המגבלה הזאת של ה-3,000. מאיפה היא הגיעה? המדינה לא יודעת בכלל כמה אנשים יש בחו"ל, כמה אזרחים רוצים לחזור. מתוך המעורבות שלהם להתכנס לתוך המערכת הפוליטית ולייצר נדבג וסוגיה במערכת הפוליטית, אם השופטים מוכנים לקחת את האחריות, אני נותן להם גם את הסמכות להחליט. לא, אבל השאלה, אני חושבת שמה ש... השאלה היא למה 3,000 ולא 2,000, ולא 4,000. אבל נווה, זה בדיוק כמו סיפור המסתננים. למה 3 חודשים ולא שנה? למה? ולמה את הבדואים לא מקבלים החלטה? אבל בשאלה שלו בעצם אומר, אתה לא יכול. זה מה שקורה. לימור, בוא ניכנס מיד לנושא. נעשינו פתיחה טיפה ארוכה מהרגיל אצלנו. בחירות 2021, כמה אנחנו? 12 יום לבחירות? וואו, לפיד שותק. הוא לא שותק. מה אומר? הוא לא שותק? לא שותק. לא שותק, הוא אפילו כתב... רגע, איפה ראית? הוא כתב אפילו מאמר בארץ השבוע. קודם כל, את קולו שמעת? מודי פעם, א', הוא מדבר, הוא לא מתראיין, אבל הוא מדבר, הוא מוציא זה. מדבר דרך כל מיני אנשים. אבל אני רוצה להגיד לכם... אז מיקי לוי דיבר בשמו, שהוא אמר לשבת עם המשותפת? אני רוצה להגיד לכם... אז רגע, איפה הוא דיבר? אני ראיתי כל מיני ציוצים שלו, שהוא מדבר, מקליט את עצמו. לא, לא ציוץ, הוא כתב מאמר בארץ. אבל שנייה, ברדוגו, רגע, לא מדובר פה על בני גנץ ששתק חודש לפני שהוא החליט שהוא מודיע על ריצתו. ובית, אני חושבת שלפיד, גם אם הוא לא אומר את זה במילים, האסטרטגיה שלו, שהוא לא... למה הרי הוא יחסית באדממה מסוימת? זאת אסטרטגיה. הוא יודע שאם הוא יגיד משהו, זה יכול או לפגוע בו ושהוא ירד, או לחילופין, זה יכול לעשות לו טוב. ואז מה יקרה? המפלגות שהן על אחוז החסימה, אלה שיעזרו לו, יישחטו. אז האסטרטגיה שלו היא סוג של דיקה. הוא שותק, הוא לא שותק, זה אסטרטגיה. בדיוק, הוא לא באמת שותק, זאת אומרת, זה שתיקה מאוד רועמת. אם הוא מדבר, יכול להיות שאתם בכלל נמחקים. גם לפי הפרשנות שסיפרה לנו כרגע נווה, ואני אומר אותה כבר שבועיים. הוא התלבט למי לתת את המנדטים שלו? אם לפיד 25 מנדטים, אתם מחוץ למשחק. לפיד כבר כמה שנים עובד עם תקרת זכוכית. עכשיו הוא דווקא יותר גבוה קצת, אבל עדיין הוא תחת איזושהי תקרת זכוכית. הוא לא מתרומם מעליה, הוא מדבר, הוא לא מדבר, הוא עושה דברים טובים, הוא שותק. הוא תחת אותה תקרת זכוכית. אז זה יכול לעלות לו מ-14 ל-18 ואפילו ל-20 אנחנו רואים עכשיו. זה אומר משהו על מבחן הראוי שלו להיות ראש ממשלה,
תקרת הזכוכית הזו שדיבר עליה חברו עופר שלח, שמדברים עליה כולם, בעצם אומרת, האיש אולי לא ראוי לראשות ממשלה. לא, זה לא קשור. זאת אומרת, יש פה כמה דברים. אם אתה לא יכול לייצא קהלים גדולים, אם אתה לא יכול להביא קהלים. זה קשור למה שקורה גם במחנה. זאת אומרת, יש היום, למשל, בוא נדבר על גנץ. גנץ היום מסתכל על אחוז החסימה מלמטה, ושנינו רואים את זה בסקרים פנימיים שלנו. עכשיו, בן אדם כזה... אותו תקווה שלא יעבור. מה אתה אומר? גם לך ולי יש אותה תקווה שהוא לא יעבור. התקווה שלי שלא ילכו קולות לרע. אם הוא לא עובר, אז הם עוברים. התקווה שלי, לא, אנחנו עוברים בכל מקרה, זה לא קשור. אל תהיה בטוח בשום דבר. לפי כל הסקרים, מפלגת העבודה לא בסכנה של אחוז חסימה, אנחנו אפילו... גם נפתלי בנט בסיבוב ראשון אמרת אותו דבר בשעה כזו. רגע, לפי הסקרים, אם נסגור את הסיפור הזה, לפי הסקרים אנחנו רואים דווקא תנופה, אנחנו רואים סחף, אנחנו רואים שנייה, בין 6-8 מנדטים, 6 בכל הסקרים זה הממוצע היציב, אנחנו רואים אפילו מעבר לזה. מי שמסכן אלפי קולות, עשרות אלפי קולות, זה דווקא גנץ. וגנץ לדעתי עושה רע לכל הגוש. אם המטרה של המרכז שמאל זה להחליף את השלטון, וזאת פוליטיקה... למה גנץ ולא מרץ? כי למרץ יש בסוף את הגרעין המאוד קשה שלה. לא משנה שניצן הורוביץ ידבר על בית הדין בהג, לא משנה שמספר 4 תגיד את השטויות שהיא אומרת, אבל בסוף יש איזה גרעין קשה, ובסוף הם גם יעברו... שטויות שלה ולא של איפטסים ברנה, אבל דיברנו על איפטסים. לימור. שר בהידרדרות לאחור, מתרסק ממש עוד מעט הפריחות שלו, אם דיברת קודם על קשיחות או משהו כזה, הפריחות שלו יכולה גם להעלים אותו. אז אני אגיד כמה דברים. אני חוזרת מה שאמרתי בפתיח, בעצם מנסים לשנות פה, אומרת, עיקרון דמוקרטי. אני לא חשבתי בזמנו, אגב, כשהמכון הישראלי לדמוקרטיה הוציא מסמך ערב בחירות מספר 3, לפחות חוקרים איתם, או דיברו על כך שחייבים שהמפלגה הגדולה היא תרכיב את הממשלה, כי אנחנו נמצאים במצב של חוסר יציבות פוליטית. בעצם היום אומרים לנו גם נציגי תקווה חדשה וגם נציגי ימינה, זה לא עניין של מתמטיקה, זה עניין של פוליטיקה. ומה אומרים אנשי תקווה חדשה? מי שירכיב את הממשלה, זאת המפלגה שהכי פחות מחרימים אותה. לא משנה אם יהיו לה 5, 6, 7 או 8 מנדטים, זה מספיק כדי להרכיב ממשלה. כלומר, חוסר יציבות פוליטית בהגדרה בתוך המבנה עצמו. אבל בואו נתמקד במה ששאלתי אותך לגבי מה שקורה לתקווה חדשה, שבעצם מתחילה לרדת במדרון האחורי. אבל זה לא רק שהיא מתרסקת בסקרים, זה שהיא מנסה לעשות מהלך לא דמוקרטי פעמיים. אחד, לכאורה, מספיק לעבור את אחוז החסימה כדי לנסות להרכיב ממשלה בישראל. תחשוב מה זה יהיה, מה זה ממשלה של 8 מפלגות, ומפלגת הראש יהיה לה 10 מנדטים, אפשר לנהל ככה מדינה? זה דבר אחד בעיניי שהוא לא דמוקרטי. והדבר השני, זה החזרה עכשיו של סער לדבר על חוק פרסונלי נגד ראש הממשלה שלא יוכל לכן. כלומר, אנחנו לא יכולים לנצח בחירות, נשתמש במערכת המשפט. מה יש אצלו בתוך הבית, אצל גדעון סער, בתוך המפלגה, וההליכות האלה, זה מזכיר את ליברמן שפתאום מתנגד לחוק הלאום. תגיד, אתה צופה נטייל במדגמים בערב הבחירות? כמו כולם. יכול להיות שהשנה למדגמים לא תהיה בכלל שום משמעות. 600 אלף מעטפות כפולות מתיר השופט פוגלמן וועדת הבחירות. השנה כמעט, כמה זה? 10-12 מנדטים? כמה זה? כן, למרות שחבר הכנסת קרי אומר שיהיה סביב 450 אלף בסופו של דבר, אבל זה מעל ה-200 אלף שיש בדרך. פי שלוש מהבחירות הקודמות. מה? מתכון בטוח לזיופים. יש את הדיון של השופט מלצר עם עמית לוי מהליכוד. נכון, תראה, יש בוועדת הבחירות כל שנה מתגלים בעיות, כל שנה הבעיות הללו נחשפות במידה כזו או אחרת. אנחנו כולנו ממתינים, ואנחנו נדבר על זה מן הסתם בהמשך התוכנית, לגבי דוח מבקר המדינה, שיבוא וגלה לנו מה באמת קרה. למה? בוא נדבר עכשיו. הדוח כבר קיים. בוא נדבר עכשיו, בוא נדבר על הדוח. לא, הדוח קיים, אנחנו לא... ממתינים לחבר הכנסת אלעזר שטרן, יושב ראש ועדת ביקורת המדינה, שלא מוכן שיפרסמו את הדוח לציבור. נכון מאוד, לטענתו, הוצאת הדוח עכשיו תפגע באמינות של ועדת הבחירות, ובאחוזי ההצבעה. האמת פוגעת באמינות, זה משהו מדהים פה, האמירה הזו. האמת... תפגע באמינות של מערכת המשפט. פרסום דוח מבקר המדינה זה בעיה של פגיעה באמינות. עכשיו, מה האבסורד? אני רוצה שנתאל יוביל אותנו לתוך המהלך המשפטי. לא, אני אגיד את דעתי. דעתי שכשהמציאות מולידה דבר מה,
אז אנחנו צריכים לאפשר לה להוליד אותו, ולא לנסות לנתב, כי לפני הבחירות תהיה בעיה, ואחרי הבחירות תהיה בעיה אחרת, ואין סוף חישובים. יש החלטה, יש דוח, תוציא. אגב, אותו דבר חשבתי, גם לגבי החלטת היועמ"ש, לגבי כתב אישום. יש לך החלטה, כל עוד לא תזמנת אותה, יש לך החלטה, הגעת למיצוי, תוציא אותה. בחירות לא בחירות. אתה היחיד מפה שיכול לשבת בבית המחוקקים, החלטה שכזו של מחוקק שלוקח את החוק לעצמו. זה נורא מעניין, כי הוא מפיל את זה על פרוצדורה. זאת אומרת, לא נספיק לשבת ולדון בזה עד אחרי הבחירות. אבל תוציא את הדוח, תן לה, תן יראה הציבור וישפוט. אתה יודע מה, אז אני אגיד לך עוד משהו. מסתבר שהדוח הזה לא לבד. יש 15 דוחות שלא מספיקים לדון בהם לפני הבחירות. כן, אבל זה ספציפי. זה דוח שרלוונטי לבחירות. נכון. לימור. אני חייבת להסביר פה מבחינת הנתונים, זה חשוב להבין. זה דוח שמסכם כשלים כלשהם שהיו בשלוש מערכות בחירות קודמות. עכשיו, תמיד אומרים... שאחת מהם בבית משפט, עם השופט מרצל... יש עוד מנדט אבוד מהכנסת ה-21. לא אבוד, נגנב המנדט הזה, השאלה... לא, עוד אין... אבוד במובן הזה שאין הכרעה. לא, מנדט אחד שעדיין לא הייתה הכרעה לגביו מהכנסת ה-21. הדוח הזה מדבר על שלוש מערכות בחירות. עכשיו, מה הוא בתקופת הקורונה? מבקר המדינה צריך לבקר תוך כדי המגפה ולפרסם את הדוח. פה הסתיימו המערכות בחירות, הדוח נכתב אחרי, ועכשיו גם אחרי אסור לפרסם אותו, שזה לא יפגע במעמדה של... כמה מעמד יש לעולם המשפטי, לשופט מלצר, שבוא נגיד את העובדה, השופט מלצר צריך לככב בדוח הזה. הוא הכוכב הגדול, לטוב ולרע. בוודאי, הוא ולא אחר, או הוא ואחרים. אז יכול להיות שיש טלפון שם מהגבעה לוועדה ולהגיד להם, מה, ללעזר, טלפון ללעזר כן, שטרן? כן, טלפון אם ללעזר. יש טלפון, אם יש טלפון, אנחנו לא יודעים עליו. לדעת, כן. כי זה סיפור מצוין, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. נראה לך שהוא כזה חכם לבד אלעזר שטרן להוציא את זה? כן, יכול להיות. כן. יכול אני יכול חושבת להיות. שהשאלה המעניינת זה במידה, והיינו שואלים את אלעזר שטרן, היית רוצה שמשפט נתניהו יתחיל לפני הבחירות, מה הוא היה אומר? שאלה טובה, אני לא יודע מה הוא היה אומר. מה הוא היה אומר גיל? שכן, שהוא היה רוצה שליאת בן ארי תשב על הדוכן, תעשה שאילן ישועה יופיע. הוא רצה במפלגה שלו, רצו לעשות חוק פרסונלי. בסוף, איך אתה כעיתונאי כל כך בכיר, לא פשוט יושב על הוועדה ודורש ממנה את הדוח, כי זה סיפור גדול, כנראה. אנחנו לא יודעים אם הוא עושה את זה, יכול להיות שהוא עושה את זה, הוא לא רוצה לספר. לא, לא, לא. כמו שאמרת, יש את הדוח הזה, ויש דוחות אחרים מאוד מעניינים. גם אני וגם אחרים כמובן שמנסים לשים ידינו על הדוח הזה, אבל יש את חוק המבקר שמקשה על מקורות להעביר לנו את הדוחות הללו, כי למעשה אסור לפרסם דוחות לפני שהם יוצאים באופן רשמי. ונזכיר שהשופט מלצר הוא עכשיו מועמד תוך כדי כהונתו להיות נשיא מועצת העיתונות. אני לא אהבתי את זה, אני לא אהבתי את זה. על כיסאו, ביושבו, בכס בית המשפט, הוא כבר מועמד לתפקיד הבא. עוד פעם, הוא עכשיו מועמד להיות נשיא? מועצת העיתונות, לאחר שהוא יסיים את תפקידו, ואם היה עושה את זה אלוף בצבא, והולך לחברה, או לאיזשהו תפקיד, אני חושב שהיו מעמידים אותו מיד לדין. כשיאיר גולן עשה את הנאום הפוליטי, אנחנו ביקרנו אותו. מה אתה נושא נאומים פוליטיים, נאומים פוליטיים, עם מעמדים עליהם. ככה זה שמביאים שופט שהיה עסקן פוליטי, מועמד בבחירות, או שופט מלצר היה במפלגת העבודה, מועמד במפלגת העבודה, היועץ המשפטי של מפלגת העבודה, כל חייו היה טבול בעשייה הפוליטית, הפנים מפלגתית של מפלגת העבודה, ו... לפני הנהלה החדשה. אבל מה שמדברים... משפט אחרון, כי אנחנו הולכים לפרק פרסומות. מה שמדברים שיש בדוח הזה, זה שני דברים. אחד... הרי שלא יעצרו אותנו. אתה רק חושב שמה שיש שם, אתה מעלה. כן, אתה לא יכול לעשות. אני מסודר, תבואו איתי. כן? מה שמדברים שיש בדוח זה אחד, ביקורת על המערכות שהן מיושנות, ושתיים, זה שהמערכות האלה חשופות לפגיעה של סייבר. זה כנראה מה שיש שם. זה, אבל בוא נגיד משהו אופטימי. בוא נגיד, אם זה, אז אלעזר שטרן לא חכם. בוא נגיד. בוא נגיד, את זה הוא היה צריך להוציא, נכון? אנחנו מסכימים? לא, צריך לחשוש, אבל כן נגיד משהו אופטימי שכן עשו שינוי, יהיו עכשיו מצלמות בכל אחת ואחת מהקלפיות. יאללה, פרסומות, לימור, אחר כך זורקת אותנו מוסי מהאולפן, פרסומות, ואנחנו חוזרים, אחר כך יהיה לנו דיון מעניין על מערכת המשפט, תהיו איתנו. חזרנו אליכם, וכמה הם טובלים את הידיים שלהם בתוך החלטות. אנחנו כל כך רוצים שקט, שמערכת המשפט, שנרים את העיניים שלנו כלפי מעלה, ונדע שגם אם יש טעויות, אז הם
קטנות ובשוליים, והנה השבוע בואו נתחיל סדרה של החלטות. בוטל טקס קבלת הפנים לעולי אתיופיה, כי מנדלבליט עוד לא כתב את חוות הדעת של הטקס, בינתיים הם הגיעו העולים, והוא לא הגיע, והוא עוד חושב לכתוב את זה. בג"ץ עוצר את העברת פרטי המתחסנים לרשויות. הלא מתחסנים, לרשויות. עכשיו בג"ץ מבקש לפתוח את השמיים לכל דכפין, למוטציות על כל הצבעים שלהם. ובג"ץ מורה, מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, אין גוף מחוקק במדינת ישראל, ועכשיו, בערב הזה, החלטה של הפרקליטות, ילדה בת 13, כן ידעו, לא ידעו, איך יאמינו בזה, אבל אני רוצה לקחת אותך נטייל, אתה כמי שמסקר את מערכת המשפט, ובוודאי את כל הסעיפים האלה שדיברנו, השבוע השופט רוזן, מה תפקידו? הוא נציב הביקורת, נציב הביקורת על הפרקליטות. תפקיד ששי ניצן הרג את הילה גרסטל כדי לעשות את זה כזה חנטריש כזה, לא קיים. והנה הוא מוציא דוח, שבדוח הזה שני גופים בפרקליטות, במחש, מאשימים זה את זו, זו את זה, ראשת מחש את הכפופים לה והכפופים לה אותם, בעבירות פליליות. תראה, זה דוח די מדהים. באים שני בכירים, אחד לשעבר, אחד עדיין מצוי בתפקידו, כן, מכהן, ובעצם אומרים שהם טוענים, שהם באו עם מידע, עם מקור שאומר, התבצע איזושהי עבירה בתוך חקירות נתניהו, ולשיטתם, ראשת מחש קרן בר מנחם, מונעת את החקירה הזאת, את הבדיקה לגבי הטענות של אותו מקור. היא טוענת, לא, הביאו לי חלקי מידע, רציתי תביאו לי עוד ונקבל החלטה. חלקי מידע על ראש הממשלה זה מספיק בשביל לפתוח בחקירה, חלקי מידע על דברים שמתרחשים בפרקליטות. רגע, קודם כל בוא נמקד, לפני שאנחנו הולכים לסוגיה הזו, בוא נמקד, אחד אומר אמת, השני לא אומר אמת, בשני הצדדים האלה, נכון? אין ספק. עבירות פליליות יש כאן, נכון? אחד משקר, אם הוא משקר, לפחות מרמה והפרת אמונים, שהם נושאים בתפקידים, אם לא למעלה מזה. אז אחד משקר, אז השופט... מישהו משקר. ברור מישהו אחד לא אומר אמת. מישהו לא אומר אמת. ולא בכדי אומר הנציב רוזן, עננה רובצת מעל הפרקליטות בעניין הזה. עכשיו תראה, האמירה נכונה, יש עננה, שני בכירים על ראשת מחלקה, אירוע... אני אקח אותך רק עוד לשאלה, אם בא... מישהו מהמערכת או אזרח פשוט באותה סיטואציה, בדרך כלל מאמינים כשיש עמדה של נציג המערכת או אזרח פשוט, נבחר ציבור, המערכת נוטה בדרך כלל להאמין לנציג הרשות, נכון? אני לא יודע, אני צריך לראות... בסך הכל, זה תמיד, זה העדפה קבועה. אתה מתכוון לתקינות המינהל, חזקת תקינות המינהל, כן. תראה, אני אגיד לך מה, השופט רוזן מדבר פה על עננה, ואי אפשר שלא לחזות באותו אז למה לא הולכים למשטרה? למה לא קוראים ללאב 433 לפתוח בחקירה, לברר מי שיקר כאן או כאן, לקבל החלטה, שניהם בכירים בפרקליטות? פה הביקורת שלי, בנקודה הזאת פה, הביקורת שלי על הנציב רוזן. מה זה, מישהו צריך לבדוק את זה? זהו תפקידך, אתה נציב הביקורת. תזמן את האנשים, ולמה? תברר, תבקש מסמכים ותרד לחקר האמת. יכול להיות לימור בגלל שגם בפתיח שלו הוא אומר שהוא חבר של מנדלבליט? יכול להיות. אותו שופט רוזן, הם גדלו ביחד בצבא. או שיכול להיות שהוא יסיים את תפקידו, כפי שסיימה אותו הילה גרסטל לפניו בתפקיד עם עוד יותר סמכויות, והיא אמרה שהיא לא ישנה טוב בלילה, נכון? זה מה שהיא סיפרה, שהיא לא מצליחה להירדם בלילה אחרי כל מה שהיא ראתה. היא לא מאמינה, והיא ראתה דברים מאוד מאוד לא קשרים ולא נכונים בפרקליטות, והיא לא צריכה לעשות שום דבר. זה אומר לנו דבר אחר. בעצם כל הדיבורים של נמנה שופטים לבית המשפט העליון, וזה מה שישנה את מצב המשילות במדינת ישראל, זה אורווה פרח. בסופו של דבר, אם לא נשנה בפנים, בתוך התהליכים שמתרחשים בפרקליטות, וגוף הביקורת על הפרקליטות הוא אחד הגופים הכי חשובים שיש במדינת ישראל, הוא לא יקבל שינה. היה ראוי לבטל את זה? צריך להגיד שמי שיזמה את זה זאת ציפי לבני. מי שביטלה את זה זאת הילד שכן. בואו, אנחנו רוצים להתקדם. היה ראוי לבטל את טקס ההגעה, לבטל את ההגעה של ראש הממשלה לטקס בואה, מאות אלפי שקלים הושקעו בטקס הזה של עולי אתיופיה, בגלל שהיועץ עוד לא כתב את חוות הדעת, זה ראוי בעיניך? כי זה... לשימון פרס היו עושים את זה? ליצחק רבין היו עושים את זה? אני לא יודע מה היו עושים, אני לא יודע מה לא היו עושים, אני לא יודע...
אני לא יודע לקחת את הסיטואציות לאז, כי המעמד היה אחר, וגם האמון של הציבור היה אחר, וראש ממשלה זה היה משהו קצת אחר, אבל אני חושב שכן היה צריך לעשות את הטקס הזה עם האישים הבכירים, זה היה מכבד את כל הצדדים בסיפור הזה, בטח את העולים החדשים, בטח את העולים החדשים שמגיעים, וכל חצי שנה יש להם בחירות, הם צריכים גם להכיר את המערכת, הם צריכים לדעת איך זה עובד. זאת אומרת, אני חושב שבאמת כן היו צריכים לעשות את הטקס מכובד, להביא את האנשים לארץ, עם האנשים הבכירים שיהיו שם, אם זה ראש הממשלה, אם זה אנשים אחרים, אני חושב שיכול להיות... אבל אמון המערכת, האמון במערכת ירד. לא, אבל גם פנינה תמנו שטה הייתה שותפה לביטול... מה, היא דיברה בצורה די בוטה. יש לי ביקורת גדולה מאוד עליה. ששרת העלייה והקליטה... הביקורת שלי הגדולה היא עליה. מבלבלת, מחבלת בטקס קבלת הפנים של העולים, שחס וחלילה לא יפגשו את ראש... לא, כי גנץ לא רצה... שלא יפגשו את ראש הממשלה שמגיעים לישראל. נווה, כולנו הורים לילדים כאן, ובג"ץ עוצר את העברת פרטי הלא מתחסנים לרשויות, בעצם יכול להגיע לכך, למורה לבית ספר של הילדים שלנו, לא מחוסן, לא נדע על כך. ומי נתן את הדוגמה על 144? אני, ביישוב טל שחר השבוע. אז מה? זה נשמע הגיוני שבג"ץ בעצם עכשיו הוא גם פותח את השמיים אולי, אז כנסו מוטציות, מה? איך אנחנו צריכים לחיות עם זה? אני חושבת ש... אני לא יודעת אם המקרה הפרטי, המקרה הספציפי הזה, וגם כל הדיון פה, אנחנו בעצם מדברים על משהו, על תופעה רחבה יותר של חוסר אמון בבית המשפט. הרי על זה השיח הזה, נכון? נכון. זה השיח, גם השאלה שלך עכשיו... משבוע אחד. גם השאלה שלך עכשיו היא על הנושא הזה. לא דיברנו עוד על הצירה של מנדלבליט את מעבר החיסונים למדינות אחרות. גם פה יש בית משפטי. זה הדיון. אני חושבת שאפילו אם ההחלטה, נגיד, והיא נכונה, הבעיה היא שכל החלטה שבית המשפט יקבל היום, תמיד נבחן אותה בשמונה עיניים, כי יש חוסר אמון. לימור? אני רוצה לספר על התהליך שזה פשוט בעיניי מדהים. בהתחלה הזה בגץ ידון בעתירה. אחר כך בגץ מאותת שהוא עלול לעצור את זה, ואחר כך בגץ מוציא צו מניעה. כלומר, יש עוד משהו מדליף. בגץ מבקש שיעדרו לכולם. בדיוק, נכון. אז מרת, יש פה את אותה... זה אותו ריטואל קבוע שהם עושים, וזה חזר, אנחנו יודעים את זה לכל אורך הניסיון לטפל בקורונה, הרי כשהגיעה המוטציה הבריטית לארץ, וביקשו לעצור אותם, וביקשו לעשות בדיקות בשדה התעופה, לא נתנו להם. אז אמרו, טוב, לא בדיקות, ניקח אותם למלונית. מה אמר למנדלבליט? אתם רוצים לראות אנשים מובלים על ידי המשטרה בכוח למלוניות? נתאר. כן, אמרה להם הממשלה. אתה שמסקר את המערכת, הם קשובים שם בגבעה לקולות ולרחשים ולזעם שעולה מלמטה. אתה היחיד פה, לפי טעמי, שאולי מדבר עם אחד משופטי העליון או עם שופטי העליון. אתה שם לב שכל השידור הוא מנסה להכין... כן, הוא מנסה מהמקורות. לא, אם אתה לא מדבר איתם, אם אתה לא מדבר איתם, זאת תקלה שלך, כי זה הסיכור שלך, מה לעשות? הם קשובים, השאלה לאלו קולות ואיך הם מפרשים אותם. במובן זה שהם מרגישים מותקפים ולא למדים מהקולות הללו. ביקורת והתקפה? כן, לעתים בצדק, ולעתים שלא בצדק. עכשיו, נגיד לך משהו, אני צפיתי את זה מראש, כי בחוק הזה המדינה הכניסה את המושג של עידוד התחסנות. למה אנחנו רוצים להעביר את המידע כדי לעודד התחסנות? אני חושב שפה היה קשל משפטי שלהם, אני מראש צפיתי את זה. אם הם היו מורידים את הנושא של העידוד, ולמשל, לכתוב במטרה של החוק, כדי למנוע מלא מחוסנים להגיע ו... אבל השאלה שלי היא יותר רחבה, היא לא ספציפית. ללכת על התחלואה ולא על ה... השאלה שלי, האם שופטי העליון מבינים שמסת ההחלטות שלהם, שבעצם מייצרת פה, שהם אלה שמחליטים מה קורה במדינה, כשאין להם את האחריות. זה רק החלטה, סמכות, בלי אחריות. הם מבינים את זה? ברור שהם מבינים. הם רואים את עצמם, אבל... מגינים על זכויות אדם וזכויות אזרח. נתת דוגמה הנושא של הטיסות, תקועים אזרחים בחול לשיטתם, לפי העתירות, מבלי שהם יכולים להגיע לישראל, והשופטים רואים את עצמם כמי שנותנים סעד לאותם אזרחים שלשיטתם נמנעת ממקום ניסה לבית. חברים, נגמר לנו הזמן לזה, יש לנו ברייק, אנחנו חוזרים עם הקורונה, אז להתכונן, כל אחד, כולכם מחוסנים, נכון? כן. בטח. עוד פעם, הפסקת פרסומות, נחזור מיד אחרי זה בדיון על הקורונה וכלכלת הקורונה.
חזרנו, והשבוע כלכלת קורונה, הצלחת מבצע החיסונים בישראל, בכל העולם. הכלכלנית הראשית של ה-OECD קוראת לכל הממשלות בעולם לקחת דוגמה מישראל. לימור, את מבינה דבר אחד או שניים, והכנת לנו גם כמה דברים. כן, תראו לנו אותה. בוא נסתכל על הגרף שהכנת לנו ותוביל. שפרסם אותו אלי ציפורי השבוע, אז תראו אותו. זה שקף של ה-OECD ועל הירידה בתמ"ג ב-2020 בכל מדינות ה-OECD. יש פה הבלחה, הגנבה של סינגפור, תכף נגיד עליה מילה, שהיא לא חברה ב-OECD, אבל נמצאת בשקף. בעצם תראו את מדינת ישראל, שירדה רק ב-2.5%, כל שאר המדינות כמעט באירופה, הרבה אחרינו, כן, רואים את ארצות הברית שם, יפן, שוודיה, בריטניה, גרמניה, ספרד, כולן הרבה אחרינו. לפנינו נמצאת דרום קוריאה, צריך להגיד, נורווגיה, ליטא, אבל גם ממש מעטות. סינגפור הגדולה, ושנורא רוצים לחכות אותה, היא במינוס 4.5%, כלומר, שוב, פי 2 במצב פחות טוב מאיתנו. מה שמביא את הילד שקד להגיד שהקורונה דואכת בכל העולם. בכל העולם, כן. בזמן שבכל העולם מדווחים הפוך. הפוך, ובוא נגיד על זה. הילד שקד, כנראה מהספר של נפתלי בנט, היא, הילד שקד, אומר את הדברים שלה, אבל אין מס על מילים, אתה מבינה? זה קרא את הספר, אתה אומר. היא קרא את הספר. או שהיא מקנה בשעש הביטון. אבל לעומת המומחיות של הילד שקד, בואו תראו מה אומרת פרופסור עידית מטות מאיכילוב. אולי נשלח את זה לילד שקד. אירוע, ובאמת מצדיעה לביבי, לראש הממשלה, שהביא את החיסונים. נתן לנו אפשרות באמת לצאת מהר יותר מכל מדינה אחרת, כן? ואנחנו כרגע באמת נחשבים מעצמה בעניין הזה. אז הנה, עידית מטות אל מול הילד שקד, זה כמו שאשא ביטון אל מול פרופסור גבי ברבא שהיה באופן. גם סקיי ניוז מפרסמים את הנתונים ומורים שרק 9 מ-40 מדינות אירופה מצבן עכשיו טיפה יותר טוב ממה שהיה בפברואר. עכשיו, תזכרו את הדבר הכי חשוב. הן יוצאות עכשיו מהסגר של הגל השני ללא חיסונים. כלומר, תוך זמן קצר, כמו שקרה בגרמניה, הם התחילו את הגל השלישי ללא חיסונים. זה כל הסיפור. אתה יכול להיות בסגר עכשיו שנים רבות, אבל הדרך היחידה לגמור עם הקורונה היא חיסונים. גיל, דוקטור לורנס בון אומרת שזו עשויה להיות ההתאוששות הכי מהירה שראינו בישראל שם. למה לא לתת קרדיט? למה לנסות לייצר את המציאות ההפוכה הזו, שבעצם הכל כאן נכשל, ואנחנו רואים שיחסית לעולם מצבנו נהדר. אז אני אגיד שני דברים. אחד זה שבאמת מאוד משמח לשמוע את הנתונים, גם ביחס ל-OECD. מצד שני, בסוף, כשאנחנו יוצאים מהאולפן, אנחנו כן רואים שיש בערך 800 אלף מובטלים, אנחנו כן רואים ש-80 אלף עסקים קרסו בשנה האחרונה, אנחנו כן רואים שהתקציב האחרון אושר ב-2018 ל-2019. זאת אומרת, מה שאנחנו צריכים עכשיו, בשביל למנף את הדברים הטובים שאתה מדבר עליהם, זה תוכנית מיידית. איך אנחנו יוצאים מהברוך הזה? כי גם השנה האחרונה, שנייה אחת, כי גם השנה האחרונה שחולקו הרבה כספים לציבור, בסוף זה יהיה מיסים, בסוף זה יהיה דברים שיקחו מאיתנו, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו ערוכים לסיפור הזה. אמר ראש הממשלה ואמר שר האוצר נתאל, לא יעלו מיסים בשנה הקרובה. אתה אני לא מאמין, אני רואה עליית מיסים, אני אגיד לך גם למה. תראו, היציאה ממשבר זה הרגע החשוב ביותר. זה גם בבית ביטחוני, גם בבית מדיני, שם הטעויות קורות. עכשיו תראו, אני אתן דוגמה אחת. למשל, הנושא הזה של אבטלה. באים בעלי עסקים ואומרים, אנחנו מחפשים עובדים, אף אחד לא רוצה לעבוד, לא מצליחים להניע את המשק. אבל החלט גם השאיר את האנשים צפים על פני המים, גם אם יפטרו את זה. לא, אז אני אומר, החלט היה נתן איזשהו תקווה לאנשים לחיות. לא, אני לא נגד החלט, יכול להיות שהוא היה טוב. אני אומר, עכשיו, לחתוך. לימור. לא, אני אומרת, את זה אתה יודע שעכשיו משנים, ועכשיו ייתנו תמריצים לבתי העסק בעצם, לשלם על העובדים בשכר מסוים גבוה יותר, כדי שהם יחזרו לעבוד. ולגבי הנקודה שלך, אני מצטערת שחייכתי חיוך כזה צוחק.
צודק, אבל להגיד שעכשיו צריך לעשות תוכנית כלכלית, אתה צודק מאוד, רק עכשיו שעושים תוכנית כלכלית, אומר היום, שוב פעם, יודענו מהאייטם הקודם, שזאת כלכלת בחירות, ואסור לעשות את זה, ומגייס... תוכנית זה לא עולה לפני הבחירות, הבחירות זה עוד 12 יום. אבל הכלכלה היא קורית היום, היא לא עוד 12 יום, היא לא עוד חודש, היא לא עוד חודשיים. אם צריך לעשות תוכנית כלכלית, צריך לעשות אותה עכשיו. בדיוק כמו שמנסים לעשות. אז צריך לעשות אותה לפני שנה, אז אם לא, אז עכשיו לפחות. עשו אותה לכל אורך. אני לא אומר לתת את כל המאמצים הרגע. על הנושא הכלכלי, אבל אין ספק שהאדם הוא חיה כזו סתגלנית. אני השבוע הסתגלתי כל בוקר בתי קפה, בצהריים, במסעדה, כמה שיותר לצאת החוצה. תזמין אותנו למסעדה. באהבה ובשמחה, כך יהיה, אנחנו נעשה את זה בעזרת השם, עכשיו שהכל פתוח. נווה, שמי, השבוע התעלמות מוחלטת מטקס חניכת שגרירות צ'כיה בירושלים. ביטול נסיעת נתניהו לאבו דאבי. יש איראן צירה עם אמירטים. משהו קורה בתחום המדיני, את יכולה לתת לנו במשפט 1-2, עד וגיל בעניין הזה? אני רוצה לדבר בנושא המדיני, לא דיברנו על זה, על הידיעה שיצאה היום של דניאל סיריוטי, לגבי הקשרים של יאיר לפיד ואהוד ברק עם בכירים בירדן, בניסיון באמת לטרפד את הנסיעה הזאת. תספרי, קודם כל תספרי למאזינים מה, זו ידיעה חשובה מאוד, ניתן את הקרדיט, שוב, דניאל סיריוטי ישראל היום מפרסם, שבעצם אהוד ברק ויאיר לפיד היו מעורבים, בזה, אני לא רוצה... בביטול ה... לא, אין לו פה את הכתבה, אני רואה שאני מדייקת במילים של דניאל, אבל בעצם שהם היו מעורבים בביטול הנסיעה של נתניהו... בטרפוד הנסיעה של נתניהו לאמירות. עכשיו, צריך לומר, איך שהוא פרסם את זה, התחילו להתנגח בו, וישראל היום, ושהוא לא יודע על מה הוא מדבר, ואיך הוא מביא את זה, בזמן שפרשנים בכירים לא מביאים את זה. צריך לומר... למה הוא לא פרשן בכיר? בעיניי דניאל סיריוטי הוא אחד ה... הכי בכירים. צריך לומר, דניאל סיריוטי, יש לו מקורות בכירים מאוד בעולם, בירדן. הוא עבד בידיעות אחרונות, הוא עבד בארץ, הוא עכשיו עובד בישראל היום. הוא היחיד מבין העיתונאים שמקושרים למקורות ערבים, שאמר עוד ב-2017 שטראמפ הולך לזנוח את חזון שתי המדינות וללכת על תהליך שלום אזורי. הזלזול הזה, בידיעה שהוא הוציא על הקשרים בין ירדן לבין ברק ולפיד, לדעתי, יש בו... מערכת יחסים, לפחות כמה שאני יודע, חברית מאוד בין לפיד, בוא נגיד ככה, אם זה גם נכון, ואני נוטה להאמין שזה נכון, זה ממש התערבות של מדינה זרה בהליכי הבחירות במדינת ישראל. מה שעשה המלך... זה קריאה להתערבות במדינה זרה. זה התערבות, הם קראו לו והוא גם התערב. כן. עכשיו, זה שיקולים כשאנחנו יודעים שהוא כועס על עניין ירושלים. זאת אומרת, הם משחקים... אולי בתוך המשחק הפנימי, גיל, הירדנים יכול להיות שנוגעים בתוך המהלך הפנים ישראלי? תראה, מכרו לנו, ביבי מכר לנו את עצמו בתור מנהיג מליגה. בנימין נתניהו מכר לנו את עצמו במשך הרבה שנים והרבה מאוד מיליונים במדיה, כראש ממשלה מליגה אחרת. אני חושב שבטח עכשיו... אחרי ארבעה הסכמי שלום, לפי דעתי, זה מליגת העל. זה לא מספיק. זה הפרמייר ליג. זה הסכמי שלום שהם טובים, ואני ברכתי עליהם, ואני מברך עליהם. זה עדיין לא הסכמי שלום, כי ברגע שיש דבר הכי קטן פה עם הפלסטינים, אנחנו נזכרים שבעצם השלום האמיתי הוא לא עם הקזינו באמירויות. יכול להיות שההתנגדות של ירדן עובד. קזינו באמירויות, מרוקו. מרוקו זה אמירויות. זה דבר מצוין. טוב שלא אמרת. אתם לא תשדלו אותי להגיד משהו לא על השלום של נתניהו עם האמירויות. קזינו באמירויות זה הנמחה לא ראויה. אבל להגיד שלום. שגיל, אנחנו שומעים היום שהאמירויות הולכים להשקיע 10 מיליארד דולר. אפרופו הכלכלה. אפרופו הכלכלה של כלכלת קורונה, 10 מיליארד דולר בישראל. ולכן אני אומר שזה טוב. מספר, בוא נגיד, דמיוני. אתם לא תמשכו אותי בלשון ואני לא אלך לכם נתניהו בקטע הזה. אני אומר שבסוף... הסכמי השלום האלה זה בסדר, זה נחמד שיש. שלום צריך לעשות קודם כל פה. אבל גיל, אתה יודע מה ההבדל? אתה יודע מה ההבדל? הסכם השלום עם ירדן הוא הסכם שבו ישראל עם ידה על התחתונה. אנחנו מעבירים לירדנים מים ומקבלים מהם... וגז. וגז. מקבלים מהם כלום. ומשלמים על הגז, אתה משלם... אתה מאבד את היכולת האנרגטית הישראלית תמורת הדבר הזה. זה גם מאוד משמעותי. אבל אנחנו נותנים להם מים. זה הסכמים. והמלך הירדני רוצה לכפות... עם הפלסטינים, מה יהיה בהר הבית? זה נשמע הגיוני. ולכן אני לוקח את מה שאתה אומר, כי אני מאוד מאוד מאמין ומצטט אותך, הכל אישי והכל פוליטי. ולכן צריך גם פה נתניהו, שהוא כזה מנהיג גדול, לעשות, לפעול ביחד, גם עם ביידן, גם עם ביידן וגם עם ביידן בקושי מתקשר, שהוא יתקשר, צריך לפעול ביחד גם בנושא של הגה אגב.
לפעול ביחד, גם איתו, למה, לבטר עוד? ירדן. להעביר להם עוד דברים? מה זה לפעול ביחד? מה זה להעביר? למי? לירדן. מה זה לפעול? מה זה לפעול לירדן? איך לחזק את היחסים איתם? במידע מודיעיני, אנחנו שומרים עליהם, פשוט שומרים עליהם. זה כאילו שלא השתחררת מהקונספט של אוסלו, כן? שככל שאנחנו נתכופף יותר, אולי ייתנו לנו משהו קטן בתמורה. נתניהו צריך לפעול ביחד, גם עם ביידן היום, גם להשקיע ביחסים עם ירדן, ואני בטוח ש... נתאי סיכום שלך על השבוע הזה אחרי שפתחת. אני אמשיך את הדברים של גיל, אתייחס למה שאתם אמרתם. אם ירדן כל כך תלויה בנו, איך זה שאנחנו נותנים לה, אנחנו, נבחרי הציבור, נותנים לה לכופף אותנו פעם אחר פעם, למשל, עם הוואק בר הבית. חוזקתו של החלש. כשאתה חלש, לפעמים אתה צריך, אתה לא רוצה להרוג אותו כדי שאתה... לא, התשובה היא... זה פרשנות מאוד מאוד מאוד. התשובה היא שיש פה מדען אינטרסים. נוח לנו השקט הזה בגבול, ואנחנו משלמים עליו. נתניהו התנצל בפני הרבה. עדיף שקראו למשטר העותמני, הממלכות באותה תקופה, המתח חי על הבוספרוס. במשך שנים הם יחיו את העותמנים רק כדי שהם יהיו, אתה יודע, באוויר וישמרו את המערכת. נווה, סיכום. אני רוצה להתייחס לדברים שאמרנו בחלק המשפטי. אני רוצה להציע רעיון שהוא אולי אוטופי. אבל אני חושבת שבמקרה של הדוח של הנציב רוזן, יש היום בעיה ביחסים בין מנדלבליט לנתניהו. אין על זה ספק. אני חושבת שמנדלבליט, אם היה בו... קצת משהו. משהו... יש איזה בעיונת. אם היה בו אמון בדברים שהוא עושה, לדעתי הוא היה קם ועוזב. לימור סכמי ואנחנו מסכמים. אני אגיד בקצרה, יש היום רנסנס מדיני שלא ראינו כמותו מול אירופה, אגב, הרבה מאוד מדינות אירופה שעברו מזמן לצד של ישראל, מול אפריקה ומול מדינות ערב, המתקדמות ורוצות השלום. וכל פעם שיש איזה זרזיף של שינוי או החמצת פנים, אז ישר קופצים על זה כמוצאי שלל רב, במקום לראות את השינוי האדיר הפרדיגמטי שנעשה פה בשנים האחרונות. כרגיל לא נתנו לנו מספיק זמן, אנחנו צריכים להתלונן פה לערוץ, אבל התוכנית שלנו שוב הסתיימה, אני אפגש פה שבוע הבא שוב פעם בסיכום שבועי, ולי היה כיף, אני מקווה שגם לכם וגם לצופים שלנו בבית. אחרינו הסיפור המרכזי, היום עם שרה בק, ואני נשאר להיות כוח עזר לצידה, כי היא הסכימה לקבל אותי לחלק הראשון של התוכנית. תודה רבה לכם, וסוף שבוע נעים לכולם.